אני גליה בן דור, בת 41, יש לי תואר ראשון פסיכולוגיה, תואר שני מנהל עסקים, הייתי הרבה שנים בהייטק, חברות יותר מוכרות, פחות מוכרות, עבדתי בצ'ק פוינט שבטח כולכם מכירים, עבדתי בסטארט-אפים, ותפקיד אחרון שלי לפני משבר גיל 40 היה מנכ"לית של חברה שהיא 50% ממשלתית, 50% פרטית, ניהלתי חברה של עשרות מיליוני שקלים ו-120 עובדים, ובמשבר גיל 40 חזרתי יום אחד הביתה ואמרתי מי אני, מה אני ומה אני עושה פה, ואני רוצה לנסות משהו אחר. והחלטתי ביחד עם בן זוגי מיכאל להקים חברה. לא היו כבר רעיונות קודמים שהוא עשה, הוא היה עוסק מורשה, עצמאי. החלטנו להקים חברה, נסענו לתערוכה בארצות הברית לבדוק שיש שוק, חזרנו עם פידבקים חיוביים. וזהו, קדימה, יש שוק, יש לנו מוצר, אנחנו רוצים להקים חברה. נסעתי לרואה החשבון שלי, אמרתי לו, טוב, בואו, חטפי, מסמכים, רשם החברות, הוא אמר לי, כן, גלי, רק דבר אחד, את יכולה למשוך משכורת של 4,000 שקל. אמרתי לו, מה זאת אומרת? 4,000 שקל לא יותר. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אמר לי, כן, אלה הם חוקי מדינת ישראל, במדינת ישראל, גבר ואישה שעובדים ביחד בחברה שבבעלותם יותר מ10% שליטה, האישה לא יכולה להרוויח יותר מ4,000 שקל, אני נורא מצטער, זה החוק, את רוצה, תתגרשי. אמרתי לו, אתה בטח צוחק עליי, אני הרווחתי הרבה יותר מזה, אני מקימה חברה, אני זכותי להחליט כמה אני מושכת בהתחלה, אבל אני הולך לבדוק, אני לא סומכת עליך, עם כל הכבוד לזה שאתה רואה חשבון שלי כבר 10 שנים. הלכתי לבדוק אצל עורכי הדין שלי, התשובה שלהם הייתה, לא נעים לנו להגיד לך, אבל העצה הכי טובה שאנחנו יכולים לתת לך זה, תתגרשי. ונגשתי לעוד רואה חשבון עורך דין, והתשובה שהוא נתן לי זה תתגרשי. ובמשך מספר ימים, אני מדברת איתכם על דצמבר האחרון, במשך מספר ימים פשוט ישבתי וקראתי את פקודת מס הכנסה, קראתי בג"ץ בנושא, קראתי את כל ההיסטוריה, וראיתי שהחוק הוא חוק מנדטורי. רמי תכף יספר את כל ההיסטוריה שלו, למרות שגם אני מכירה אותה בעל פה, אבל יותר חשוב לי לספר את הסיפור שלי. יש חוק מתקופת המנדט במדינת ישראל, ובגלל שיש אנשים רמאים במדינת ישראל שיש להם עסק, רושמים את האישה בתור הפקידה ואני לא יודעת מה, ומדינת ישראל ומס הכנסה לא רוצה שאנשים ייהנו מהטבות המס, אז כולם הופכים להיות רמאים אוטומטית, כולם צריכים להוכיח שאנשים צריכים להוכיח שהן באמת עובדות, וגם אם הן באמת עובדות, וגם נכנסים להם לתוך, זאת אומרת, נשים רמאיות, אני שמעתי מהסיפורים, כי פגשתי כל כך הרבה זוגות שחלקם נמצאים פה ושותפים למאבק, שבאים וחוקרים ובודקים אם היא נמצאת או לא נמצאת, ואם היא מכירה את הלקוחות או לא מכירה את הלקוחות, ובואי תוציא את הסילבוס שלך מהטכניון לראות שאת באמת יודעת את הקורסים האלה, כי את בטח עובדת עלינו, ואחרי כל זה, ואת יכולה לקחת 4,000 שקל משכורת ברוטו, לא יותר. לא משנה אם את עובדת 10 שעות או 12 שעות, או את עובדת במהלך כל השבוע בחברה שלך בכדי לייצר. זהו, זה החוק. עכשיו, אני חייבת להגיד לכם, אנחנו הקמנו את החברה ב1 בינואר, אנחנו גוף יצרני, יש לנו מפעל קטן, אני התחלתי לייצא, יש לי מפיצים ב12 מדינות ברחבי העולם, אני עושה דברים, אני מכניסה דולרים למדינת ישראל, אני מקווה לשלם מס הכנסה, אתם יודעים, כל העניין פה זה מס הכנסה, אני מקווה שאני אגיע לרווחיות בהקדם, ובסופו של דבר, היום, נכון להיום, על פי חוקי מדינת ישראל, אני לא יכולה להרוויח בדיוק אותו דבר אם החברה הייתה אותה חברה רק בבעלות אמא של בעלי, או אם החברה הייתה אותה חברה רק בבעלות של קרן הון סיכון, או חברה ציבורית, או אפילו בכנסת. אם שנינו היינו חברי כנסת, לא הייתה בעיה. החוק בא ומגדיר מפורשות, זאת אומרת, אתה קורא אותו ואתה לא מאמין, ואני חושבת שמשה פעם ראשונה שניגשנו אליו אמר, זה לא יכול להיות, אבל קראנו את החוק. החוק בא ואומר, ברגע שיש תלות במקור ההכנסה, וברגע שיש אישה וגבר שעובדים ביחד, אז כן, המדינה מענישה אותם, וזה מה שאנחנו קוראים קנס הנישואים. אני חייבת להגיד לכם שזה ברמה האישית שלי, של מישהי שניהלה חברה והרוויחה משכורת מאוד מאוד גבוהה, ושנינו היינו רמת חיים מאוד מאוד גבוהה, היינו בעשירון מאוד מאוד גבוה, ונתנו לילדים שלנו המון. גם ההחלטה הזאת של לעבוד ביחד, זאת החלטה שהיא לא הייתה פשוטה לנו, אנחנו משקיעים הרבה מאוד, השקענו הרבה מאוד כסף, קנינו מכונות, קנינו ציוד, משהו שהוא לא בטוח שהוא יעבוד, אספנו את הילדים, יש לנו 3 ילדים, אמרנו להם, תראו, כמו שחיינו עד עכשיו, חיי ההייטק נגמרו, אנחנו עכשיו מגשימים את עצמנו, אז עכשיו תתרגלו לרמת חיים אחרת. העבודה ביחד היא עבודה לא פשוטה, את עושה טעויות, זה לא כמו להגיד לבוס שלך, אני מצטערת טעיתי, את צריכה, אם אני טעיתי השבוע בחישוב תמחיר של משלוח לשוודיה, אני טעיתי ואנחנו הולכים עם זה הביתה למיטה, זאת אומרת, אנחנו עוברים תהליכים ואנחנו בסך הכל רוצים להתפרנס בכבוד, ואנחנו בסך הכל רוצים שוויון בפני החוק.
והשוויון בפני החוק מבחינתי, זה שהתייחסו אליי בדיוק כאילו הייתי אישה שעובדת לא עם בעלה. ושוב, התפיסה היום של החוק היא כל כך מעוותת, שאנשים פשוט מצאו פתרונות, כמו למשל להתגרש. אז באמת אנשים הולכים ומתגרשים. פשוט מתגרשים. עכשיו, אתם יודעים איך זה עובד? גם בעלי אמר לי, את יודעת מה? אולי נתגרש? למה אנחנו צריכים? למה את רצה לכנסת כל יומיים? זה גם זמן שאני פה, עולה לי כסף, אין מישהו אחר שמוכר לי בעסק עכשיו. אבל אתם יודעים מה? אני צריכה להיות גרושה על הנייר, הילדים שלי צריכים לעבור את התהליך, אני צריכה לעבור את התהליך של גירושים רק בשביל לא לשלם מס הכנסה במדינת ישראל בגלל שהחוק עקום, ויש אנשים שמחליפים תלושים, שמעתי על אנשים נורא מתוחכמים, כשהלכתי ככה לברר, אמרו לי, את יודעת, לכי לשחר, הוא יוציא לך תלוש בתור עובד אצלו, את תוציא לו תלוש לאשתו בתור עובד שזה, והנה, סידרת את העניינים. גאלה, סיכמנו את זה כבר. אבל אנחנו לא רוצים לרמות, אנחנו פה ואנחנו מנסים לשנות את החוק ממקום של לא לבוא לרמות, כי אנחנו אנשים ישרים, אם היינו אנשים רמאים אז לא היינו פה. זאת אומרת, אני לא הייתי פה ויש פה עוד אנשים בקבוצה, כי כבר היינו מרמים וכבר היינו מקימים כל מיני חברות פיקטיביות, אבל גם ככה קשה, גם ככה המחנק אשראי והכל, ואנחנו באמת בסך הכל רוצים להתפרנס בכבוד.